עברו כבר כמעט שנתיים מאז שנינת עזבה את ישראל, אבל לשמחתם הרבה של מרסל ויוסי, ההורים שלה, סבא וסבתא של אמיליה, העבודה שלה ממשיכה לקרות בעיקר כאן, והיא מבקרת די הרבה. אתם מתגעגעים לבת? מאוד, מאוד, הרבה, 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 עכשיו אנחנו צריכים לחכות להרבה זמן. איך אתם מצליחים לשמר את הקשר? משמרים, משמרים. נראה לי שעד כל, כן. מדברים כל הזמן. כל הזמן. מאוד, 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 מאוד גאים בה. ארבעתנו היינו כמו אגרוף. משפחה. ארבעתנו ויעלי. נינת באה לחגוג כאן בחורה חגיגית לסדרה בשבילה גיבורים עפים. היא מבוססת על רב מחר של הסופר אמיר גוטפרוינד, דרמת מתח שבה נינת משחקת את יעלי, שנעלמה בטיול הגדול בדרום אמריקה, הוכרז שמתה בתאונה. זאת יעלי. היא מתה לפני שנה. עד שמגיע הטוויסט בעלילה. נראה לי שראיתי את יעלי. אין יותר ישראלי מזה, בין הזוג שלה ואחיה מגייסים עוד שני חברים ששרתו בגולני איתם ויוצאים לקולומביה למסע חיפושים. מחכים לנו. האהובה של נינט הוא תומר קפון, שהתגלה בפאודה והמשיך לתפקיד ראשי בסדרה תאגד, ומתמודד בסדרה בעצמו עם פוסט טראומה מהשירות הצבאי. ודע טוב מאוד שאסור לי, לא רוצה שנמות שם בגללו, אתה יודע? כל התפקידים של קפון עד עכשיו מפגישים אותו שוב ושוב עם העבר הצבאי הלא פשוט שלו, כלוחם בגדוד 202 של הצנחנים. קפון איבד בעצמו חברים לנשק בשירות, היום הוא כבר יודע שהוא לא לבד. הלכתי לכל מיני עמותות, רק לא תאמיני כמה, מסתבר שאנחנו מדינה בפוסט טראומה, צריך להגיד את זה בכל רם. אני שירתתי בשנים נראה לי הכי גרועות שאפשר לשרת בצבא, שזה מ-2004 עד 2007, ההתנתקות, לבנון השנייה, כן. עוד לפני הבחורה במוזיאון תל אביב, הכוכבים כבר סימנו וי גם על השטיח הוורוד בתחרות הטלוויזיה החדשה שהתקיימה בתחילת החודש בפסטיבל כאן. הם זכו בפרס הסדרה הזרה הטובה מבין 10 מתמודדות מרחבי העולם. פתאום אמרו את השם שלנו ולא ידעתי כל כך מה לעשות עם עצמי. פשוט צרחתי, קפצתי, נפלתי, יצאו לי קולות נורא משונים מהגוף. זה היה מאוד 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 מרגש, מאוד. נינת חגגה את הזכייה גם בקריית גת עם ההורים, מפרשנת מדי פעם לאבא שלה. היא זכתה במקום ראשון בסרט באימפריה בצרפת. בסדרה בפריז. בכאן, אבא. בכאן. ושיהיה מזל טוב ותצליח בעזרת השם כל מה שתרצה ותעשה. נינת! במשך 15 שנים אחרי ים של דמעות, נינת מרגישה די נוח לזגזג בין הבית בקריית גת לבית החדש בהוליווד ולשטיחים האדומים מסביב לעולם. איך זה מרגיש? סטארט לאף אחד עם הכובע? לא, הורדתי אותו בזמן ההקרנה. אני לא יכולה לשבת עם כובע באולם, ברור. מה את אומרת על הבחירות האופנתיות שלה? היא הורסת. מקום ראשון בליגה.